ילדים, תעשו משפחות. תביאו שניים, תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים, תקבלו שיכונים, כיסא ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו ארבעה, תביאו חמישה, תביאו שישה ילדים, תקבלו הנאה וכבוד וחובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכן לב של זהב כתוב לתורה. תביאו שישה, תביאו שבעה, תביאו שמונה ילדים, זאת הפתיחה, הארץ שיחה, הרבה צעירים נחמדים. תביאו תרסר ולמה לא חי, תביאו עשרים ילדים, אלוהים את תיתן את זה גם כן מה שצריכים. ילדים, ילדים זה שמחה, תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים, תביאו חמישה, תביאו שישה, תביאו שבעה ילדים, תביאו שמונה, תביאו תשעה, תביאו עשרה ילדים, תביאו את השר ולמה לא חי הארץ לך. תביאו שניים, תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים, תביאו חמישה, תביאו שישה, תביאו שבעה ילדים. העיקר שתביאו, מי שיכול.